דמוקרטי הזמני, אני לא יודע מה יותר זמני, בית הספר הזה או הדמוקרטיה, אבל הסיבה שאני עושה פה את הסרטון זה הקדמים העצובים האלה, שכל פעם שאני עובר אני רואה, כמו שאפשר לראות, אי אפשר לראות בעצם. פעם הייתה פה שדרת ברושים מפוארת, בריכת ברושים שהוגדרה בתוכניות העירייה לשימור מחמיר, והנה אפשר לראות פה מה נשאר. עכשיו, שלא תגידו שהעירייה אדישה לפגיעה באיכות הסביבה, הנה, הם נקעו פה תחליפים נחמדים מאוד, עצי ברושים, שאם הם לא יהרגו אותם עוד 30 שנה, בטח יהיו משמעותיים. בכל מקרה, מי שמגיע לאזור, שיבקר בבית הנערה, פארק המשמעותי היחידי שיש לנו בהוד השרון, שכולל כל כך הרבה עצים.